ארץ ישראל בעבר או בימינו. בבקשה לקרוא את המשפטים ולהקליק בעבר או בימינו. בעבר אברהם ויצחק נתנו את השם באר שבע לעיר כי הם חפרו בה בארות. בימינו, העיר באר שבע היא העיר הכי גדולה וחשובה בנגב שבדרום מדינת ישראל. בימינו, כיף לתת עזרה יחד עם סטודנטים באוניברסיטה על שם דוד בן גוריון. זה בעבר או בימינו? בעבר, השם עשה ניסים בים סוף והוציא את בני ישראל מעבדות לחירות. בימינו, אפשר לבקר במוזיאון התת-ימי באילת ולראות אלמוגים ודגים בכל הצורות ובכל הצבעים. בעבר, מעפילים באו לישראל דרך החוף של הרצליה בסירות מעפילים.